הרי הסלע הכהים, בין הרי הסלע הגבוהים. לילה לילה מול ירח הפולח באבים, התעורר שייר את הרוכבים. הם רוכבים ושרים לרגלי הרים. הם רוכבים לבדם שם בבדי מול הים. ליבם חומה עצבת, גבם עייף עד מוות, ומבטם תוהה בכוכבים. אבל אל מול הרוח כאיש אחד תנוע, תנוע לשיירת הרוכבים. הם רוכבים ושרים לרגלי הרים. הם רוכבים לבדם שם בבדי מול הים. הם יצאו לדרך בשרה, הם יצאו לכרת הצורה, אך שם בלב הבדי הרימו הרובים. אתה, מה? אני לא אשכח את זה. ריקי, מה קרה? את רוצה לזרוק אבן על הרגל? גיר רוסיד, כי סך הכל הסלעים בעבר קראנו בטעות לחומר מסוים גיר והוא לא גיר. למשל, פעם המורים היו עומדים וסננו את זה שרושמים לנו שיעורי בית על על הלוח, מה כתבו? קרטון. זהו, שזה לא גיר, נכון, זה קרטון. זה אחד הסיבות שלא הייתי מכין שיעורי בית. המורה, זה לא גיר בכלל. איזה צדיק אתה. ובאמת הגיר, בדרך זה החומר הקשה, הקרטון זה החומר הרך שמפוררים אותו ומסיידים איתו ומצפים גם במערות. החומר השחור שראינו בדרך ועוד נראה בהמשך זה הצור עם החום. אנחנו נגלה שיש בכל זאת תחנות שאיבה. של מערכת ששואבת את המים, אבל של כבר מי תרום. כדי לדעת את כמות המים במדינת ישראל צריך למדוד. איך מודדים את כמות המים? אנחנו יודעים את כמות המשקעים, אנחנו לא יודעים את כמות המים. כמות המשקעים זה בגובה, בכלי, במשרה, בוטים, בפי. ויודעים שביישוב חרשים של קלפיים, כל שנה בדרך כלל יש הנדסי, השנה זה היה בבית הגן. אז הנה זו דוגמה של סכר, שכל תפקידו בעצם לאגום את המים שזורמים, והמים שזורמים עוברים פה תחת איזושהי מערכת של חשונים שהם חושבים. הם רוכבים ושרים לרגלי הרים. הם רוכבים לבדם שם בבדי מול הים. קולות הקרב נתם ותותחיו נדם, ושבנו אל בתינו הטובים. אבל אל מול הרוח כאיש אחד תנוע, תנוע לשיירת הרוכבים. הם רוכבים ושרים לרגלי הרים. אך השביל אל הים לא יגיע
הכוכב הגדול הלך אל המדבר. אל תהום שני לא בשר וגם עבר. דרך אל כסרו, בראש הסערה, כל החצות רוב. Oh,